هبط هبط شوية هبط غير هون هبط. اوكي ريت كوني كون اني باتي خبري امور تعال ترمو بروتين بروبلم. نحن باين بكرة زي راك نعودد لكم ونجيب لكم يش اناشين مأخوريكم هل تنجو אבל דבר אחד, תדאגו מהדברים האחרים, אבל אנחנו לא צריכים לדאוג במגרש, כי מי שעושה את העבודה במגרש זה אתם. אני מבקש בשם כל הקבוצה הזו, הבוקיום, תגיד לנו, תודה. אנחנו בגב שלכם, ואנחנו מאחלים לכם הצלחה, וקדימה. תודה רבה.